הזמר אדם הלך לעולמו לאחר מאבק ממושך במחלה. הוא הותיר אחריו כמה מילים וביקש לפרסם אותם לאחר מותו. וככה כותב הזמר אדם: אם אתם קוראים את המילים האלה, סימן שאני בעולם שכולו טוב. ככה אומרים, עוד לא יכול להמליץ. רוצה להודות על המסע המופלא והבלתי יאמן בחיים האלה. עשיתי המון, הייתי טוטלי. הלכתי עד הקצה בכל דבר. באהבה, בחברות, ביצירה. השאירו לי כמה חלומות לא סגורים, אבל לא המון. תודה על האהבה, תודה על כל אדם שפגשתי או השפעתי בצורה זו או אחרת. תודה על החיים. לא הצלחתי לסייע מלמטה בעניין השבת החטופים, אנסה לפעול מלמעלה. תהיו טובים. אוהב. כן, אין מוצא, אנחנו שומעים ברקע. אני גדלתי על הזמר אדם, וזה לי עצוב באופן אישי להיפרד ממנו, להספיד אותו פה. אני זוכרת אותו עוד עם הרעמה והפנים. הוא היה פשוט כוכב אדיר. יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך.